שלום, היום נלמד להכין עץ. צבע אחד נטבע בחום כהה, צבע אחד נטבע בחום כהה, וגם את צבע 2. החבר שלי לא כל כך תקין, אז יהיו איתו קצת בעיות. אני מקווה שנסתדר. נתחיל בבחירת צורה, נבחר לנו משולש, נסרטט לנו משולש צר, הוא יהיה הגזע של העץ. קליק בצד, נשחרר את המסגרת. נבחר לנו עכשיו בצבע, בקו עקום, ניגש למרכז הגזע ונמתח לנו קו הצידה. על ידי קליק נגרור ונתאים את זה לצורת העץ. כך. עוד קליק אחד והענף שלנו מוכן. נחזור למרכז הגזע למטה. נסרטט עכשיו לכיוון השני, קליק ונגרור את זה עד שנקבל ענף בכיוון המתאים לנו. קליק נוסף, נקבע. קליק בצד, לבטל את המסגרת. ועכשיו ניגש למרכז הגזע, למטה, נצייר ענף נגדי כאן, ונמקם אותו כך שיהיה לנו מתאים. קליק ונשחרר. קצת עוד נוסיף כאן אולי שני ענפים, אז ענף אחד כך, קליק, ועוד ענף אחד כאן, ועוד קליק, וסיימנו. קצת נשפר את הענפים שלנו, נבחר לנו קו ישר, ונמתח אותו לכאן. ונבחר לנו, נמתח אותו דבר כאן, וכאן, וכאן. אפשר לקרב את זה קצת לעץ. אוקיי. עכשיו נוכל לקחת את המילוי ולצבוע את החלקים הלבנים. נוסיף לנו עכשיו ענפים ישרים. נבחר בקו ישר. נתחיל, זוהי פעולה מאוד מאוד קלה. פשוט בצורה אקראית. נסרטט לנו את הקווים האלה. זהו, אני חושבת שהעץ שלנו מוכן. נשפר קצת את הגזע על ידי זה שניקח קו עקום, נבחר את צבע אחד כצבע לבן, נשים פה קו אלכסוני מעט, וקצת נגרור אותו למעלה, קליק נוסף, נשחרר את המסגרת ונצבע את החלק הזה בלבן, כך שקיבלנו קו גזע לא ישר שנותן לו תחושה יותר מציאותית. נעבור עכשיו לעלי השלכת, כי זהו בעצם הכוונה שלנו בציור העץ היא לצייר שלכת בנושא הסתיו. אז נבחר לנו את צבעי השלכת. צבע אחד יהיה כתום כהה, צבע 2 יהיה כתום בהיר. נבחר לנו אליפסה ונצייר אליפסה אנכית. ניגש לבחר, נבחר לנו בחירה מלבנית, צבע 2 צריך להיות לבן, ונשכפל לנו את העלה הזה. עכשיו ניגש לסובב ונבקש סובב שמאלה 90 מעלות. אז קיבלנו עלה מאוזן, עלה מאונח. עכשיו ניקח את העלה המאונח, נשכפל אותו וניתן לו זווית. ניגש לשנה גודל, לאופקית,
נכתוב פה 30 באישור. קיבלנו עלה אלכסוני, נשכפל אותו ונסובב אותו. סובב, סובב אופקית. עכשיו יש לנו כבר עלה לכיוון הזה. מה קרה לנו פה? עוד פעם. נשכפל ונבקש סובב שמאלה. פחות או יותר נשמור על מרחק כך שנוכל לשחק עם מעלים. עכשיו לכל ענף בקצוות נתאים עלה בכיוון המתאים. למשל ניקח את העלה המאוזן, הוא יכול להתאים לנו לפה שכפול, לפה לכאן, לכאן. זהו, יש לנו עוד מקום אחד שהוא יכול להתאים לנו, כאן למשל. אוקיי, את זה נוכל לקחת ולהעביר אותו לכאן. עכשיו נבחר לנו עלים נוספים, נניח את העלה הזה, נשכפל אותו כדי שישאר לנו כאן. נמקם אותו פה ופה ופה. ניקח לנו עכשיו עלה אלכסוני, נשכפל, נמקם אותו כאן. ואיפה עוד? כאן אולי. כאן. אני חושבת שיש לנו מספיק עלים. עכשיו נרצה לצייר את העלים הנושרים. נוכל לפזר עלים נושרים בכיוונים שונים. פה לקחנו בטעות. ניקח לנו עכשיו את העלה הזה שיפול. ככה. נחזיר אותו לערימה. וניקח לנו את זה, נשכפל, ונפיל אותו בכמה מקומות. עכשיו ניצור לנו ערימת עלי שלכת ליד גזע העץ. ניקח לנו אותם, נשכפל, ונשכפל. זהו. התמונה שלנו מוכנה, השלכת שלנו מוכנה. ואגב, בבסיס של העץ הזה שציירנו קודם, נוכל להשתמש גם בט"ו בשבט לציור שקדיה. אז בזה נסיים, רק כמובן נשמור. ניגש לעבודה בצייר, ונקרא לזה שלכת. ונשמור. אז עד כאן להיום, ונשתמע, נתראה בשיעורים הבאים. אז שלום ולהתראות.